רוב האנשים, מה הם חושבים? שמה זה ערבה? סתם פושטים, אין להם לא תורה, לא מצוות. אז מה החגיגה הגדולה הזאת איתם? אז פה אתם תראו הסבר מאוד מעניין של הרבי מלובביץ', שהאהבת ישראל שלו הייתה ממש במצב מדהים. אז הוא פעם פירש את 4 המינים, פירוש לא ראיתי אותו כתוב בשום מקום, רק שלו, חידוש שלו. וכי יש יהודים שאין להם תורה ואין להם מצוות, שואל הרבי? אין דבר כזה. היהודי אפילו הכי רחוק שלא שומר שבת, הוא לא למד משהו בבית ספר, תנ"ך, משהו קצת. אין לו הרבה תורה, אבל יש לו תורה. אין להם מעשים טובים. עושים הרבה מעשים טובים, מעשי חסד, יש לו מזוזה, יש לו בר מצווה לילד. בסדר, אין לו את כל המצוות, גם לי אין את כל המצוות, אז מה? אבל אין להם בכלל, לא יכול להיות דבר כזה. אז הרבי פירש פירוש חדש. כשאומרים יש בו ואין בו, לא מתכוונים שהוא עושה את זה או לא עושה את זה. למשל, הלולב, דוגמה. אם אומרים שהלולב יש בו תורה ואין בו מעשים טובים, אז מה אנשים חושבים? ואני שואל הרבה אנשים שהם דווקא דתיים, ואני שואל אותם, תן לי דוגמה, איזה טיפוס זה הלולב? יש בו תורה ואין בו מעשים טובים. תן לי דוגמה, איזה טיפוס זה? אז הם אומרים לי, זה כנראה פרופסור לתלמוד שנוסע בשבת ואוכל במקדונלד. אז אני אומר לו, אם זה כזה אחד, איך יכול להיות שמברכים דווקא על נטילת לולב? הוא הדגם? אוי ואבוי, אחד כזה יותר גרוע מהערבה. הערבה לא עושה מצוות כי הוא לא יודע תורה, אז איך הוא יעשה מצוות? אחד שיודע תורה ולא עושה, איזה תורה זאת? זה לא תורה, זה תלמודיקה, זה לא תורה. הרבי מפרש את זה פירוש אחר. כשכתוב יש בו, הכוונה שזה ההובי שלו, הוא חי את זה. יש לו גם מצוות, אבל במעשים טובים הוא לא תוסס כל כך. הלולב הוא טיפוס שהוא אינטלקטואל, אז הוא אוהב להתפלפל וזה, בטח שהוא דתי, הוא עושה את המצוות, אבל כשהוא עושה מצוות לולב למשל, הוא לא לולב, הוא עושה, הוא צריך לעשות, אז הוא עושה. אבל כשהוא לומד, שם הוא חי ומתלהב ותוסס. עכשיו לפי זה מה יהיה הדס? הדס לא שאין בו תורה, מה הוא לא לומד? אם הוא לא לומד, אז איך הוא יודע לעשות מעשים טובים? אלא הכוונה היא, הוא לומד ככה, בין מנחה לערבית, הוא לומד שם איזה קטע חומש, משהו שלא יהיה... אבל במה הוא חי? בלעשות חסד, צדקה, פה הוא חי, תוסס, מתלהב. למשל בחב"ד אומרים מעשים טובים זה גם לקרב יהודים. אז למשל הוא יעשה תהלוכת ל"ג בעומר וחנוכיה ויעשה מסיבת שבת לילדים, מזה הוא חי. בלימוד, כן, הוא לומד קצת, אבל העיקר הוא מתלהב במה? במעשים טובים. הייתי אומר שזה שני טיפוסים, רגש ושכל. הלולב יש לו גם תורה וגם מצוות, אבל במה הוא חי? באינטלקט. ההדס יש לו גם תורה וגם מצוות, אבל במה הוא מתלהב? ברגש. ריח זה רגש. טעם זה היגיון, דברי טעם. דרך אגב, אני חיפשתי מקור ואיפה הרבי הגה את הרעיון הנפלא הזה שיש בו ואין בו. זה לא הפירוש אם זה קיים אצלו, אלא אם הוא חי בזה. מצאתי מקור יפה. נפל לי בראש באמצע התפילה ביום כיפור, אמרתי אבינו מלכנו חוננו ועננו כי אין בנו מעשים. אמרתי רק רגע, שקרן, אין בנו מעשים? מותר לשקר? אם היית אומר יש בנו עבירות, נכון? יש בנו. אם היית אומר אין לנו את כל המעשים, גם נכון, אין בנו מעשים. מה, כל אחד שיושב פה, לא עשית מעשים טובים, לא עשית מצוות, איך אתה משקר שאין בנו מעשים? אסור להגזים. לא רק בטוב אסור להגזים, גם ברע אסור להגזים.
עד שנפל לי האסימון, לא כתוב אין לנו מעשים. יש לנו הרבה מעשים, אבל הם לא בנו. הרבה פעמים אנחנו מתפללים, התפילה יוצאת מהפה, אבל אתה לא נכנס לתפילה. מלכים תפילין, אבל זה לא בנו. אז לכן פירוש חדש, בנו הפירוש שהוא חי את זה. אז עכשיו לפי זה, מה זה ערבה? פה יהיה לנו סוד מעניין. ערבה זה לא אחד שלא לומד אף פעם, לומד. הוא לא מקיים מצוות, הוא מקיים, אבל אין לו לא מעלה של אינטלקט, הוא לא אדם בעל כישרונות, הוא לא מת על לימוד, הוא לא אחד שלומד דף גמרא הוא ממש מתלקק, לא, קשה לו עם זה. הוא אחד כזה שאין לו גם רגש למצוות, הוא משעמם אותו, אבל הוא עושה. הוא עושה, הוא גם לומד תורה וגם מקיים מצוות, אף על פי שאין לו הבנה ואין לו רגש. אז מה זה אומר? איזה מין יהודי זה? יהודי פשוט של קבלת עול מלכות שמיים. כי היהודי הזה שיש לו התלהבות שכלית, אז מה הקונסי? הוא לומד תורה? הוא אוהב את זה. יש חבר'ה בחורי ישיבות שבשבילהם זה תענוג. אפילו יש הפסקה וכבר לא צריכים ללמוד, הוא ממשיך ללמוד בכיף. זה הובי אצלו, כמו לקרוא ספר בטח. הוא אוהב את זה. יש חבר'ה שאוהבים מעשים טובים, הם ממש מתרגשים כשהם עוזרים לזולת, מתענגים. יש כאלה, אין לו לא שכל ולא רגש, אבל הוא עושה. הקדוש ברוך הוא אמר, הוא עושה. וכאן הרבי מדגיש, זה המעלה הגדולה שיש לערבה. אל תסתכל עליו ככה. נראה לך יהודי פשוט. פשוט זה פושט, ופשוט זה גם מופשט. זה יהודי שהוא לא מוגבל דווקא בשכל או דווקא ברגש. הוא עושה כל מה שהקדוש ברוך הוא יגיד לו. אף על פי שהרגש שלו לא מסכים עם זה, והשכל שלו לא מבין את זה,